היום כשהם במקום השישי במכבי פתח תקווה רוצים לשמור על המומנטום החיובי והמאמן עורך שינוי אחד בהרכב, מונונגה במקומו של גיא מלמד. בני סכנין ניצחה רק פעמיים השנה בחוץ, אבל כשהם פוגשים את הלוזונים באצטדיון המושבה הם תמיד יוצאים מחייכים. מושלי מכבי חיפה יערכו בחורה, חבשי, קליבת וג'אבר עטה בהרכב של אלי כהן. דקות ועוד 10 שניות בתוך המשחק, מכבי פתח תקווה שולחת הרבה שחקנים קדימה והיא גם כובשת, 1-0 למכבי פתח תקווה. ומי שכובש הוא האיש החם ביותר של הקבוצה הזו, עידן שמש, עם עוד שער אחד. יד יד שמונן גץ ויקלב יומר להמשיך, מכבי פתח תקווה יוצאת קדימה עם מרואן קאבה, עדיין קאבה, עלו בצד הימני, אבל קאבה הולך על ביתה, זה מה שהוא עושה! כמה שהוא קרוב, מרואן קאבה לקח כדור מאמצע המגרש, דהר ודהר ודהר, ואז הניף את הרגל, הכדור ליד הקורה. עכשיו זה כרטיס אדום, כי זה כרטיס צהוב שני לדניאל דימוב, שאפילו לא מחכה, יודע טוב מאוד שאחרי העברה הזאת על מוחמד גדיר הוא ימצא את עצמו בחוץ. דקה 59, כרטיס אדום למכבי פתח תקווה, דימוב. לוגסי, לוגסי, עדיין מושיקו לוגסי ברגל שמאל, נכנס פנימה, לוגסי יכול לבעוט, מעדיף את הרוחב, קאבה משתאה, מרואן קאבה, כדור נהדר של מושיקו לוגסי, רק לבעוט פנימה אדון קאבה. תראו מה יוצא לו. הנה הביתה של גולדנברג! גולדנברג מניף את הרגל, איזה גול גדול! חגי גולדנברג! רק לפני 5 דקות הוא נכנס כמחליף, איזה גול! 2-0 מכבי פתח תקווה. צביקה לוי ממש חוקים בפה, זהו, זה נגמר. רן בן שמעון יכול לחגוג, יכול להתחבק. לא משחק גדול של מכבי פתח תקווה, אבל 3 נקודות יקרות עם שער נהדר, השער השני של חגי גולדנברג.